המסורתיות זה בעצם משהו שמקשר בין הנוף הטבעי, בין הצומח והחי של מקום מסוים, לבין האנשים שמשתמשים בחומרים האלה. לפני 12 שנים בערך יצאנו לטיול ברגל, הלכנו מאזור ירושלים לדרום הר חברון. כל מקום שהגענו ושאלתי את על בעלי או בעלות מלאכה, אמרו לי, פעם היה, סבתא שלי הייתה עושה, אימא שלי הייתה עושה. התשובה הזאת חזרה על עצמה בהרבה מקומות. ואז הרגשתי שהמצב נהיה כזה שבאמת זה הרגעים האחרונים של המלאכות האלה. כשהסבתות ימותו, אז המלאכות האלה ימותו יחד איתן. וזה בעצם מה שגרם לי להחליט שאני מתמקדת בזה בחיים שלי, שזה הדבר שאני רוצה לעשות, לנסות כמה שיותר מלאכות, לשמר בצורה חיה. כשאני אומרת בצורה חיה, זה אומר ללמוד בפועל את המלאכות. ואז כשהגענו לכאן, לאזור יודפת, מישהי סיפרה לי על חאולה, שהיא עוד יודעת לקלוע את הקליעה הזאת, וככה הכרנו ונהיינו חברות. המלאכות האלה מחברות אותנו למשהו שהוא לא רק המלאכה, אלא משהו הרבה יותר גדול שנמצא מעבר לזה. שזה גם הקשר לאימהות ולסבתות ולדורות הקודמים שלנו, זה גם הקשר אל עצמנו וזה גם הקשר לטבע. תוך כדי העבודה, גם אני לומדת יותר ויותר כמה הרבה דברים נלווים יש בזה. שאחד מהדברים הנלווים האלה הוא באמת כל האספקט התרבותי הגדול של להיות ביחד וליצור ביחד ולעזור אחת לשנייה. כי זה גם כן משהו שהוא תמיד היה במלאכות המסורתיות. זה לא משהו שהראש עושה, זה משהו שהגוף עושה, שהידיים עושות, ואת יכולה להירגע. ברמה של הישיבה ביחד, זה נותן מקום למפגש. כל אחת עסוקה במה שהוא שלה, ויחד עם זה מאוד ברור שכולן ביחד. אני חושבת שלנשים זה במיוחד, זה נורא חשוב. המסר הסביבתי שהמלאכות האלה יכולות להעביר זה גם הערך לחומר, כאילו הערך לחומר וההבנה שכל דבר שאנחנו עושים הוא בא מהאדמה. כאשר את הולכת ואוספת את החומר זה נהיה מוחשי. כשאת הולכת לחנות וקונה חולצה מוכנה, את לא חושבת, מה החולצה הזאת, מה שילמה האדמה בשביל שאני אלבש את החולצה הזאת. העיסוק במלאכות האלה הוא חייב להוציא אותנו מהגישה הזאת של מהר מהר מהר, כי זה מלאכות איטיות. זה משהו שמחייב אותנו להיכנס ולעבור לאיזשהו הלך רוח אחר, לאיזשהו הלך רוח של יכולת לראות משהו קצת יותר קדימה. הסבלנות שלנו היא יכולה ליצור דברים מדהימים. קצת קצת ונהיה דבר ענק. זה ממש נותן הרגשה של פרופורציה בחיים. גם הצעדה הכי גדולה מתחילה בצעד אחד, אז העניין הזה של צעד ועוד צעד ועוד צעד, ובסוף משהו קורה. היחס הוא לא רק לזמן, היחס הוא גם לחומר. כאילו שכל דבר קטן הוא חשוב, שכל קנה של קש כזה יש לו חשיבות. אין דבר כזה, בטבע אין דבר כזה משהו לא חשוב. כאילו, כל דבר אפשר לעשות ממנו משהו, או כל דבר אפשר לנצל אותו לטובת משהו אחר, לתועלת של משהו אחר. כשאני מגיעה לבן אדם מבוגר כזה ואומרת, רגע, אני כן מעריכה את מה שאתה יודע, או אני כן מעריכה את מה שאת יודעת, לא רק שאני מעריכה, אני רוצה ללמוד ממך. ולא רק שאני רוצה ללמוד ממך, אני גם רוצה לשלם לך עבור הידע הזה. אני חושבת שגילוי עניין מחודש במה שיש להם לתת, זה גם מחזיר את הכבוד העצמי להם, וזה גם מעלה את קרנן בקרב בני המשפחה שלהם, או האנשים מהכפר שלהם. אחד האספקטים של חופש מתבטא בזה שאת יכולה לייצר עבור עצמך את מה שאת צריכה. זה מתחיל מאוכל, מזה שאת מגדלת את האוכל שלך, מזה שאת יכולה להכין לעצמך את הכסות שלך, את המחסה שבו את גרה. כל מה שאת מייצרת במו ידייך מהדברים שיש לך בסביבה, זה לדעתי נותן המון עוצמה.